Aujourd'hui, jour du souvenir, cette commémoration revêt pour chacun et chacune d'entre nous une dimension personnelle et collective. Ce mur des noms, érigé dans cette magnifique forêt sur la route de Jérusalem à Rogli, grâce à la volonté et à la détermination de Serge Glasfeld, président de l'association des fils et filles de déportés de France, et pour beaucoup d'entre nous, la seule tombe des membres de la famille, assassinés parce que juifs, résistants ou combattants de l'armée juive. La haine, toujours la haine. La guerre actuelle nous impose d'annuler la cérémonie dans ce lieu de mémoire où nous nous retrouvons tous chaque année avec nos enfants et petits-enfants. Mais nous ne renonçons pas. Ne jamais lâcher est le message que nous ont transmis nos parents, et rien ni personne ne nous empêchera de les honorer. Chacun et chacune peut participer depuis ce choix à la cérémonie, conçue et filmée sur le modèle de celle que nous organisons chaque année à Rogli. Merci à toute l'équipe d'Alumni, ouvrières de l'ombre, qui ont rendu possible cette réalisation. Merci à la Fondation de la mémoire de la Shoah d'avoir financé ce film. Merci à notre réalisateur qui a accompli le tour de force de filmer et monter ce projet en quelques jours. Merci à tous les intervenants pour leurs témoignages et leurs messages. Merci enfin à vous tous d'être là. Chères Françaises, chers Français, nous sommes tous réunis aujourd'hui par l'union et la force de nos pensées pour commémorer la disparition de nos 76 000 compatriotes de confession juive assassinés par le régime nazi avec la complicité du régime de Vichy. Leur vie brisée, leurs rêves anéantis, leur disparition est une double rupture. Une rupture pour notre civilisation humaine, une rupture pour notre tradition républicaine et démocratie française. Avec l'ambassadeur de France, Frédéric Journès, nous tenions à être présents aujourd'hui avec tout notre engagement, notre force, notre vigueur. À Rogli, chaque pierre, chaque arbre, chaque brin d'herbe est là pour nous murmurer leur histoire, leurs rêves, leur vie, leurs projets anéantis. Nous devons être à tout jamais engagés pour que ce regain d'antisémitisme du milieu des années 40 que nous revivons actuellement ne ressurgisse pas. Ce venin noir, nous devons le combattre. Nous tenions à être là aujourd'hui car nous avons certes 230 000 Français actuellement résidant en Israël, mais à côté de chacun de ces 230 000 Français, il y a à tout jamais ces 76 000 Français enterrés ou disparus en Europe qui sont avec une part de nous à Rogli, ici, en Israël. Leur histoire, leur nom, leur prénom, nous devons les faire vivre. C'est maintenant notre devoir. Par notre combat contre l'antisémitisme et l'antisionisme, les anciennes formes comme les nouvelles formes, par notre croyance dans un lendemain humaniste, fraternel et républicain, nous ferons tout pour ne jamais oublier et pour être à l'auteur de leur combat, de leur souffrance, de leur vie. Je tiens à remercier chacun des présidents d'associations et des organisateurs de cette cérémonie aujourd'hui pour avoir réussi dans les conditions difficiles, sécuritaires qui sont les nôtres, à ne pas oublier et à faire vivre chacun de nos compatriotes disparus il y a plus de 80 ans. Je vous en remercie.
Eh bien, je suis très émue de devoir témoigner dans de telles circonstances. Et ces circonstances sont liées au moment de stress que nous vivons avec le déclenchement de la guerre en Iran. Et c'est difficile de parler dans des circonstances semblables. Nous avons déjà eu une première expérience en juin 2025. C'était beaucoup moins long, c'était beaucoup plus rapide. Mais comme apparemment le travail ne s'est pas terminé, donc il a fallu recommencer, et recommencer les angoisses, et recommencer d'aller dans les mamades, pour ceux qui en ont, ou dans les miklates. C'est une période de stress que nous vivons, et en particulier les enfants cachés pendant la Shoah en subissent les conséquences. Parce que le fait de descendre, d'aller dans les miklates, de se cacher, d'avoir la peur, la crainte de pouvoir sortir, parce qu'il y a une alerte de revenir, arriver à un certain âge, c'est très, très, très difficile. Je vois autour de moi la vie, elle continue pour les jeunes. Les jeunes continuent, les jeunes sortent. Et dès qu'il y a une alerte, ils savent partir très, très vite dans un abri, chose que personnellement, ma génération ne peut pas faire. Donc il y a tout un contexte qui fait que nous ne sommes pas très bien. Nous le vivons même, je dirais, très mal. Bon, mais allez, vaille, que tout se termine vite et bien. Je fais partie des enfants cachés d'Aloumim. Je fais partie de l'association Fils et filles de déportés juifs de France, président Serge Kalsen et représentante en Israël Valérie Spira. Valérie Spira, dont les parents, Robert Spira, Zironé Lebracha, Céline Spira, Zironé Lebracha, font partie de ma famille. Nous avons tant de souvenirs en commun. Nous avons tant eu d'échanges intellectuels, de rire, de connivence. Shlomo Balsam, lui, est devenu un grand ami à qui je dois beaucoup. Témoigner ce jour difficile, ces jours difficiles que nous vivons, me fait revenir à des souvenirs que j'avais en 1978. Pourquoi ? L'année 1978 paraissait l'ouvrage Mémorial de la déportation des Juifs de France, ouvrage de recherche de Serge et Beth Klarsfeld. J'ai découvert alors le nom de mon père, juif lituanien, Hillel Shosha, déporté par le convoi numéro 1 le 27 mars 1942 au camp d'extermination Auschwitz-Birkenau. Il n'est jamais revenu. Faisant partie de ce convoi numéro 1, le grand-père maternel de Céline Spira était dans ce même convoi du 27 mars 1942. Lui non plus n'est jamais revenu. Ce grand-père maternel de Céline Spira était un juif français. Mon père était juif lituanien, lui était juif français. Bernard Shemovitch et Hillel Shosha sont partis le même jour. Peut-être se sont-ils connus, peut-être se sont-ils parlé avant leur assassinat programmé. Paix en leur âme et qu'ils soient source de bénédiction. La plupart des enfants cachés vivant en Israël sont traumatisés depuis le 7 octobre, depuis le massacre. On ne sait pas comment définir. On ne sait pas si c'est définir un massacre, un pogrom, une Shoah, on ne sait pas. Les mots ne viennent pas, mais c'est vrai que nous sommes traumatisés à partir de cette date-là. Il y a un parallèle s'est fait alors à ce moment-là entre le sort de nos otages martyrisés, séquestrés, violentés
dans les souterrains des tunnels de Gaza. Et nous n'arrivons pas à oublier, on ne peut pas oublier, et je pense qu'on n'oubliera jamais. Donc j'insiste sur le travail de recherche que fait Serge Klarsfeld. Le travail d'Aloumim, c'est un travail aussi extraordinaire, et on espère pouvoir travailler ensemble, continuer de travailler ensemble, mais le travail avec Serge Klarsfeld représente quelque chose à part. Serge Klarsfeld, c'est a beaucoup fait pour le travail de recherche. Il continue de faire. Il témoigne. Il fait un travail extraordinaire. Il sort régulièrement, tous les mois, le bulletin où il marque, où il y a des photos des représentations qu'ils ont faites, ce qu'ils ont dit, ce qu'ils ont essayé de transmettre. Et je dois dire que j'ai eu la chance, quand j'ai témoigné à Roglitz, sous une pluie battante à l'époque, je pense que tout le monde s'en souvient, on n'arrivait pas à parler. Et le seul moment où moi j'ai parlé, il y a eu un éclair. Ce qui veut dire qu'il n'y avait pas de pluie, il n'y avait rien du tout. J'ai pu débiter ce que j'avais à dire tout à fait bien. Voilà. Je vous ai dit ce que je pensais. Ce que j'espère, ce que nous espérons tous, c'est que nous arrivions à retrouver une vie, je dirais, normale. Non, parce que depuis la recréation de l'État d'Israël en 1948, on n'a jamais eu une vie normale. On ne l'a jamais eu avant. On ne l'a jamais eu depuis 3000 ans. Depuis 3000 ans, c'est le cadeau qui nous a été fait par notre Torah et que nous devons continuer à lutter. Et nous avons toujours un point de ralliement qui est Alevaï, Am Israël, Chai. Merci à vous. Chers amis, Chaverim Yekarim, le sujet choisi par Yad Vashem cette année est la famille juive pendant la Shoah. C'est une notion extrêmement importante. Je commencerai par une histoire de mon père, que vous voyez ici. Mon père, quand j'étais tout petit, je me rappelle que le soir du Seder, il ne mettait pas une chaise vide pour Eliyahu Hanavi, pour le prophète Élie. Il mettait beaucoup de chaises vides. Et quand je lui ai demandé « Papa, pourquoi tu mets tellement de chaises vides ?» Alors il m'a dit « C'est pour tous les membres de la famille qui ne sont pas revenus. » Et ça, c'est dans ma tête. Après la Shoah, également, la notion de famille va être très importante. Mais la notion de la famille juive est très importante avant la Shoah, pendant la Shoah et après la Shoah. Avant la Shoah, beaucoup de familles commencent à se disperser. Ma famille, qui venait des petits villages autour de Cracovie, commence à se déplacer vers la France à cause de l'antisémitisme polonais. Certains arrivent même en Amérique dans les années 24-25, quand ce n'est pas encore fermé. Une partie même arrive en Palestine. Une partie s'en va dans différentes contrées, mais il reste en contact incroyable. Le nombre de lettres que j'ai retrouvées envoyées dans ces années-là est extrêmement important. Pendant la guerre, évidemment, les familles sont extrêmement dispersées, mais j'ai découvert que même pendant la guerre, des lettres continuent à être envoyées. Les liens familiaux continuent encore à être très importants, et j'ai retrouvé même des lettres jusqu'à 42,
jusqu'à 1942, où on cherche à savoir qu'est-ce qui se passe avec chaque famille. Le rôle familial va changer entièrement. Des frères aînés deviennent les parents de leurs frères plus jeunes. Des enfants vont sauver leurs parents parce qu'ils savent où se cacher, ils savent parler mieux le français que leurs parents. Et c'est incroyable la révolution qu'il va y avoir. Ma famille était entièrement dispersée, notamment mon oncle, ma tante Sarah et mes 3 cousins, dont le petit cousin de 3 ans, dont je porte le nom, Salomon, ont été déportés dans 3 trains différents. Il y a 6 trains de France où les enfants ont été pris seuls. Qu'est-ce qui reste des familles? Comment on peut garder cette notion de famille? Mais après la guerre, commence un vrai problème. Jusqu'aujourd'hui, il y a des gens qui ne savent pas qui ils sont et qui cherchent encore leur famille. Il y a une femme à Haïfa, j'ai sans doute raconté déjà cette histoire beaucoup de fois, qui m'a demandé est-ce que je peux lui dire qui elle est. Je lui ai dit pardon madame, je ne comprends pas. Elle était bébé à Pithiviers, ses parents l'ont laissée sur le quai dans un panier. Ils ont été déportés, un brave paysan français l'a sauvée, l'a cachée et l'a rendue à Lauzet à la fin de la guerre. Elle connaissait son nom parce que ses parents ont mis un papier avec son nom et son prénom. Mais elle n'a jamais su qui sont ses parents. Et grâce à des archives, j'ai retrouvé et je lui ai dit qui étaient ses parents. Quand je lui ai dit ça, elle avait déjà 75 ans. Donc il y a jusqu'aujourd'hui des gens. C'est-à-dire que jusqu'aujourd'hui, on recherche encore des familles. 80 ans après, la notion de famille juive est encore très importante. Et pour terminer, je voudrais dire que dans l'association Alumim, des gens ont retrouvé des familles. Des gens disent « je te vois comme ma sœur ou comme mon frère ». Des gens ont retrouvé dans l'association Alumim une famille qu'ils ont essayé de refaire à part les familles qu'ils ont réussi à créer après la guerre. Et bien sûr, j'ai une pensée pour Berthe Badiri, qui nous a quittés, que beaucoup de gens disaient « je la considère comme ma grande sœur ». Voilà la notion de famille pendant la Shoah, avant, après la Shoah. C'est une notion qui nous permet de comprendre même beaucoup de notions dans la Shoah en étudiant les familles juives. Cette idée de la famille est extrêmement, extrêmement importante, la famille juive. Voilà, merci. שמי חנוך כהן, אני גר בקיבוץ בעמק חפר ולומד בכיתה י"ב. סבא שלי, שיושב כאן לידי, נולד במאי 1941 בפריז, בשם דניאל הנרי לדנהיים. בארץ הוא נקרא דניאל אשל, ואנחנו במשפחה פשוט קוראים לו סבא דדי. הוריו, יתי ויוליוס, הגיעו לפריז מאוסטריה, והיה להם עסק מצליח למכירת פרוות. אחיו מרסל נולד 2 לפניו, אבל המלחמה פירקה את המשפחה. מדי שנה, ביום השואה, כל המשפחה שלנו, 3 דורות של יהודים ישראלים, מתכנסת ברוגלית ומלווה את סבא בטקס. מקשיבים לנאומים ושרים את שיר הפרטיזנים הצרפתים, ומתרגשים הדמעות, למרות שאנחנו לא מבינים חצי מהדברים. אחרי הטקס אנחנו עולים לאנדרטה. סבא מראה לנו את השם של אביו, יוליוס לדנהיים, תחת טרנספורט מספר 5, ואת השם של סבו, אליקים לדנהיים, תחת טרנספורט 50. אנחנו מדליקים נר לזכר כל אחד, ובינתיים הוא מספר לנו כיצד הם נלקחו למחנות מעצר בצרפת ומשם לאושוויץ, ואיך הוא ואחיו הוחבאו על ידי משפחות נוצריות וחזרו אליהם רק אחרי המלחמה. סבא, שהיה אז תינוק,
יודע רק חלק ממה שקרה. הוא התבגר באנגליה, רחוק מאמו, וכמבוגר שמע ממנה רק מעט פרטים. היא דיברה גרמנית והוא לא. לפעמים הוא מוציא מהתיקייה הסגולה שלו מסמכים או תמונות, מדפדף בספר הגדול של סרג' קלאוספלד ונזכר בפרטים נוספים. בתחילת השנה, כשהתחלנו להתכונן למסע המסורתי לפולין, החלטתי שכשנהיה באושוויץ אספר לחבריי לשכבה על קורות המשפחה של סבי. לקחתי את דף העדות שהכנתי בשיחה עם סבא ותמונות שהיו אצלו. אבל מהרגע שהגענו לפולין, הרגשתי שאני לא יודע מספיק. בין עדכונים על מה שלומי ואיך אני מסתדר עם הקור והאינטרנט, התמלאו התכתבויות הוואטסאפ עם ההורים בשאלות. מתי בדיוק אבא של סבא נלקח? מתי נשלח לאושוויץ? מה קרה לאליקים? כך, לאורך המסע, התחלנו לאסוף מידע. חיברנו שברי זיכרונות ופיסות מידע שהיו לסבא, עם תאריכים ותיאורים שמצאנו באינטרנט, והצלחנו להרכיב עוד חלקים בפאזל. את הסיפור על סבא שלי, חלק אחד משואת יהודי צרפת, שבבית ספר לא למדתי אליה, ועל המסע הפרטי שלי בעקבותיו במסגרת המסע לפולין, אני רוצה לספר כאן. נחזור להתחלה. דניאל, סבא שלי, נולד ב-26 במאי 1941 בפריז. את זה ידענו. אפילו תעודת לידה יש לו, אבל הוא לא תמיד מוצא אותה. ידענו גם שעוד לפני שנולד, אביו כבר נלקח למעצר. אבל במסע שלי גילינו שזה קרה פחות משבועיים לפני כן. ב-14 במאי 1941 זומנו כ-3,700 יהודים מפריז בעלי אזרחות זרה לאזורי כינוס על מנת לבחון את מצבם. יוליוס ליידנהיים, סבא רבא שלי, היה ביניהם. באזורי הכינוס נלקחו הגברים למחנות מעצר שונים. יוליוס נלקח לבון לרולן, מחנה מעצר שרק אז הוקם. סבא מספר שהוא נלקח לשם כדי לבנות את הצריפים. מרסל, האח הגדול, זוכר שהם ביקרו את האב במחנה. סבא שלי לא זוכר דבר. במשך שנים הוא חשב שאבא שלו כלל לא ידע על קיומו. ב-28 ביוני 1942, בשעה 5:20 בבוקר, יצאה רכבת מסע מבון לרולן לאושוויץ, טרנספורט מספר 5. יוליוס היה עליה. כשנה לאחר שנעצר, מעט אחרי שסבא שלי חגג יום הולדת שנה, כפי שהבנו כשחיברנו את התאריכים. היו אלה קרונות בקר עם תנאים מחרידים. לאחר מסע של 3 ימים הגיעו המגורשים לאושוויץ בירקנאו. התחנה האחרונה בחייו של יוליוס הייתה גם התחנה האחרונה במסע שלי לפולין. 83 שנים אחר כך עמדתי בשער שדרכו עבר והצטלמתי עם תמונה של 2 בניו, דניאל ומרסל, סבא שלי ואחיו. תמונת ניצחון, מה שסבא ודאי יקרא לזה. על ידו של יוליוס נחת המספר 43241. 87 גברים שרדו מאותו טרנספורט. יוליוס לא היה ביניהם. העדות האחרונה על חייו עם ה-15 באוגוסט 1942. על אליקים, סבא של סבא שלי, לא ידוע לנו כמעט דבר. ידוע לנו שהוא יצא מדרנסי במרץ 1943 בטרנספורט מספר 50. טרנספורט שכפי שגילינו נשלח למידניק. גם הוא לא שב משם. אושוויץ היה תחנה אחרונה, אבל כשיוליוס ואליקים, אביו וסבו של סבא שלי, נספו, הוא היה עדיין תינוק. בסיפור חייו בעצם רק התחיל. כי בשלב כלשהו, אחרי שיוליוס נלקח, לא הצלחנו לגלות מתי בדיוק. יתי, אמו הגיבורה של סבא שלי, הבינה שכדי להציל את בניה היא מוכרחה להחביא אותם. ולכמה היו כשהוחבאו וכיצד דאגה להם עד אז, לא הצלחנו לגלות. גם לא ידוע לנו מי היו המשפחות אליהם פנתה וכיצד מצאה אותם. מרסל נלקח אל משפחת לריש. דניאל, סבא שלי, נלקח אל משפחת פרום, שהסתירה את זהותו. בשלב מאוחר של חייו, סבי איתר את בני משפחת פרום, ורצה שיכירו בהם כחסידי אומות עולם. אולי מסיבה לא ברורה הם סירבו. אולי זה קשור לעובדה שהם עצמם עבדו עבור הצבא הנאצי כמתורגמנים, אולי לתשלום שקיבלו מייתי. בכל אופן, יש לסבא שלי כמה זיכרונות טובים מהתקופה. כשצפה בסרט החיים יפים של בניני, הוא התרגש עד דמעות כבר בסצנות הפתיחה שבהן האב מרכיב את בנו על האופניים. הוא זכר חוויה דומה מילדותו. בסוף המלחמה, כשפריז שוחררה, חזרו הילדים אל משפחותיהם. סבי זוכר כיצד מיהר אליהם במשפחת פרום בקריאה "ממי,
אולם היא השיבה לו שלא יהי עמו, והפנתה אותו אל יתי. כך התאחד עם אמו ועם אחיו, והם עברו לדירה קטנה וחסרת כל בפריז. מה עבר על יתי בשנות המלחמה לא הצלחנו לגלות. ידוע לנו רק שכמו שאר יהודי פריז, בשנת 1942 נדרשה לעטות טלאי צהוב, ובדרך כלשהי היא שרדה. כשתמה המלחמה, היא המתינה כל העת לשובו של יוליוס מהמזרח, ולא הצליחה לטפל בבניה. הם חיו בדלות גמורה, בלי כסף לחימום, לביגוד או למזון. סבי זוכר שהוא ואחיו חלקו זוג נעליים אחד, ואכלו בעיקר פרוסות לחם אבות. כשנה לאחר מכן, הועברה יתי למוסד טיפולי. מרסל אומץ על ידי שתי אחיות שכנות, וסבי אומץ על ידי משפחת סושו הקתולית, שהתכוונה לגדלו כנוצרי. הוא התפלל על צלב מדי ערב, וזוכר כיצד באביב 1948 סיפרו להורים המאמצים שזהו יום עצוב מאוד, כיוון שליהודים ניתנה מדינה. כמה חודשים אחר כך, באוגוסט 1948, עוד טרם הוטבל סבי כמתוכנן, גילתה דודתו מרים בר, שאחותה יתי עודנה בחיים, ושני אחייניה גדלים אצל משפחות נוצריות. היא אספה אותם לביתה שבאנגליה, וגידלה אותם יחד עם מקס, בן זוגה כילדיה. שם קיבל סבי חינוך יהודי דתי וציוני. בהמשך הכיר את סבתא שלי, ובשנת 1967 עלו שניהם לארץ ישראל. לפני 19 שנים נחת בתיבת האימייל של סבי מכתב. השולח היה הנרי הוכברג, הם היו שכנים של משפחת לדנהיים בפריז, ואביו, ז'אק, נלקח אף הוא לבון לרולן. הנרי שלח צילום של מכתב שז'אק כתב ללואיז, אמו, מתוך המחנה, ב-30 במאי 1941. את צילום המכתב הזה, דרישת שלום בלתי נתפסת מהעבר, הבאתי איתי לפולין והראיתי לחבריי לשכבה כשהיינו באושוויץ. אני כותב את המכתב הזה, אך אינני בטוח אם הוא יצא. אני מקווה בכל זאת, כותב ז'אק. אני מקווה ששלומך טוב. מדברים כאן הרבה על חזרה קרובה לפריז. האם זה נכון? ומיד אחר כך הוא מוסיף, לדנהיים הראה לי מברק שקיבל מבית החולים, או מאינני יודע ממי, שלפיו אשתו ילדה בן. הוא שמח מאוד. אני חושב על סבא שלי. איך זה לגדול כל החיים עם המחשבה שאבא שלך לא ידע שאתה קיים, ואז בגיל 60 ומשהו לגלות שחור על גבי לבן שהוא ידע שנולדת. ידע? ושמח מאוד. דניאל הנרי לדנהיים, שנולד למשפחה ללא אב, וגדל אצל שתי משפחות זרות, כי השואה לקחה מאמו את היכולת והכוחות לגדל את ילדיה, הפך אבא גאה ל6 ילדים. אמא שלי זו הבת השישית. הילד, שגדל כנוצרי, ונדרש להתאבל כשקמה מדינת ישראל, גדל להיות יהודי ציוני, שומר תורה ומצוות, עלה לארץ, לחם את מלחמותיה, והקים במשפחה שבנתה בתים מדרום עד צפון. הוא סבא ליותר מ20 נכדים. אמרו לי לא לספור, בלי עין הרע. ומדי שנה, כשהמשפחה כולה מגיעה ליער רגלית ואנחנו מצטלמים ליד האנדרטה, הוא מחייך. אפילו שזה יום השואה. מצביע על כולנו ומכריז בפני היטלר והשלטון הנאצי. לא הצלחתם במשימת ההשמדה. אנחנו ניצחנו. עד בערך גיל 25 לא דיברתי על הנושא. אולי קצת התביישתי. לא רציתי שידעו. הגעתי לארץ והתחלתי לספר, לדבר לפני תלמידים, והתרגשתי קצת. אבל יכולתי לספר את זה בלי הרבה רגש. במשך השנים, במשך 60 שנה, כל שנה אני מתרגש יותר. כל פעם הדמעות בעיניים יותר. ואני יכול להגיד שלשמוע את הנכד שלי זה הכי מרגש. כשהנכד שלי מספר את הסיפור. והצלחתי בזה. הצוואה של קסטור. לפני שאקרא את הצוואה,
אסביר כמה דברים עליה. לדעת דוקטור אלה מישל, המכתב נכתב יום לפני הפגישה עם ברונר, שהתקיימה ב-24 לאוקטובר 1943. תרגמתי את הצוואה לעברית. לדעתי קסטור נזהר מאוד בכותבו את הצוואה, ולא מופיע בה אף שם משפחה של האנשים אותם הוא מזכיר, רק שמות פרטיים. הוספתי את שמות המשפחה כדי שידעו במי המדובר. וכן הוספתי הסברים המתייחסים לאירוע המדובר. כל התוספות שלי מופיעות בסוגריים מרובעים ואותיות כתב. בתקופה הזאת של לפני המפגש עם ברונר, כבר היו למשפחה מסמכים מזויפים, והם כולם יכלו להיעלם. אלוויס ברונר, הצורר הנאצי, גירש למחנות המוות את יהודי וינה, סלוניקי, תראקיה ומקדוניה, וכן את יהודי ניצה וצרפת. לאחר שנמלט מצרפת, השלים את גירוש היהודים בסלובקיה. משם נמלט לסוריה, ושם היה על הכוונת של המוסד, אבל לא נתפס. עכשיו אני אקריא את הצוואה. דינו יקרה, ברונר רוצה להיפגש איתנו, והוא יבוא מחר למשרד של לוז'יף. אם הפגישה הזאת תהפוך לצרה, ייתכן שחלק מאיתנו יצטרפו לפרנונד. כאן מדובר על פרנונד מוסניק, שהיה ראש הצופים בפריז, נתפס ונספה. אני ממשיכה למכתב. אני כותב לך את המכתב הזה כדי שיעבירו לך אותו אם אתפס. אחד, לדעתי, גם אם לא יקרה כלום, צריך לפזר את מועסק ואת לוטרק. מועסק הייתה פנימייה לילדים, ולוטרק הייתה חווה חקלאית של הצופים. שני אלה מפעלים של הצופים. אולי החוות יוכלו להמשיך לפעול בתנאי שתהיה שם שמירה מסביב לשעון, ואמצעי בריחה מיידיים. אילו זה היה באבילארד, לא היה קורה האסון שקרה. במקום הזה חיה משפחה שניהלה את הניירת של כל היהודים שהסתתרו בסביבה. המשפחה נתפסה. נראה שהגרמנים מתעניינים עכשיו בפנימיות ילדים. 2. כמובן, את ואמא והילדים צריכים להיעלם. 3. באשר לצופים היהודיים, נחוץ שהמוכשרים ביותר, מוריס, שם המשפחה שלו ברנסון, ג'ילבר, שם המשפחה שלו בלוך, הם לא מופיעים בטקסט, ואחרים ינועו וישגיחו על הילדים ועל הצעירים המוסתרים אצל העיקריים, ובמקביל תימשך הפעילות של הסניפים בערים ובמיוחד בפריז. זאת בהמתנה לשינוי משמעותי שאני מקווה שיחול בקרוב. באשר לך, הכי טוב שתדאגי לילדים שלך וגם לאמא. חשוב שתטפחי את הקשרים עם המדריכים והמדריכות והבוגרים והבוגרות להם אנו אחראיים. לדעתי הצופים היהודיים חייבים לתת לך מה שצריך כדי שתוכלי להתקיים. 4. באשר להנהלת הצופים, צריך לקיים ישיבה עם הנהלת המדריכים, איתם צריך להתייעץ. ממלא המקום שלי יכול להיות שמו או סמי. מדובר על סמי קליין שנרצח בדרכו למחתרת. לפי הבחירה של ההנהלה הלאומית שבה תהי חברה. נגמר לי הדיו, אני עובר לכתוב בעיפרון. 5.
אם אסע לדרנסי, מדובר על מחנה הריכוז הראשי בצרפת, ואולי יותר רחוק, אל תדאגי לי. אני חזק מאוד מבחינה גופנית ונפשית, ובטוח שבכל מקום יש עבודה טובה לעשות. לבסוף, אם זה ייגמר רע ואני לא אחזור, אני רוצה שתתחתני מחדש. כאן יש סימן שאלה, אנחנו לא יודעים על מי הוא חשב שאולי יהיה במקומו. את צעירה ויפה ומספיק חכמה כדי למצוא אדם טוב, אפילו סימן שאלה. אם תרצי אותו ואם יש לו עבודה טובה, אני חושש מהנטייה הבוהמית שלו. כמובן שארצה לחזור. תחבקי מכל הלב את הילדים בשמי, ותגידי להם שאני מקווה שיהיו ילדים טובים, ויכבדו אותי בהתנהגותם הנאותה. תסלחי לי שאני משאיר אותך בבוץ בלי גרוש. אני סומך עלייך ועל האומץ שלך, והיכולת שלך להתמודד. מודה לך על כל מה שאת, כלומר אישה חזקה. אני מחבק אותך מאוד, אשתי הקטנה והיקרה, הטיטו האהוב שלך. תחבקי בכל לב את התינוק המתוק שלנו. נ"ב, תגידי לכל האנשים שאוהבים אותי, שהדרך היחידה לגרום לי הנאה, היא להיות אדם טוב ולהמשיך בעבודה כראוי. כאן הוא מכוון לעבודת ההדרכה בתנועת הצופים. תגידי לרוזט שאני סומך על ההבטחה שלה. תחבקי את כולם בשמי. בזה הסתיימה הצוואה. ועכשיו נדבר מה קרה בפגישה עם ברונר. ברונר צעק על היהודים שעה ארוכה. אבי לא הבין גרמנית ולכן היה יחסית רגוע. כשהם יצאו מן הפגישה, אבי שאל את חבריו על מה הוא דיבר. התשובה הייתה, עליך. הוא טען שיש יהודי שממריד את בני הנוער נגדם. היהודי הזה היה קסטור. Bonjour, je voudrais vous parler d'un projet de l'association Alumim qui s'appelle les Zikaron Bassalon. Alors pour vous présenter ce que c'est, Zikaron ça veut dire souvenir, Bassalon dans un salon. C'est un projet qui a été créé il y a un peu plus d'une dizaine d'années par des jeunes Israéliens qui se sentaient pas très concernés par ce qui se passait le jour de Yom HaShoah. Il y avait la sirène à 10h, il y avait des réunions officielles auxquelles le public n'est généralement pas invité. Donc ils ont décidé d'inviter dans leur salon un rescapé de la Shoah pour qu'il raconte son histoire, pour avoir quelque chose vraiment direct. Et c'est quelque chose qui a pris et qui s'est énormément développé en Israël, mais aussi ailleurs. Et donc, avec Alumim, nous essayons de permettre à des associations, à des privés, d'organiser, donc généralement la veille au soir de Yom HaShoah, c'est Zikaron Bassalon, de leur trouver des enfants cachés qui viennent chez eux ou dans un local d'une association, etc., parler de ce qu'ils ont vécu. Et c'est très important parce que c'est une façon différente de voir l'histoire, de comprendre la Shoah. Tout le monde est allé à Yad Vashem, tout le monde a vu des films, etc. Mais quand vous êtes en face d'un témoin qui l'a vécu, quand il vous montre une étoile jaune que vous la tenez en main, quand il vous montre des bons d'alimentation, des choses comme ça, c'est une réalité qui prend forme de façon tout à fait différente. En plus, lors de ces soirées, c'est vraiment des échanges. Le témoin parle, raconte son histoire, mais après la parole est donnée à tout le monde et il y a des échanges de questions. Il y a d'autres personnes dans le
le public qui raconte aussi son histoire, leur histoire, de leurs parents, de leurs grands-parents qui n'ont jamais raconté, etc. Et c'est vraiment quelque chose de très important. Ce qu'il faut savoir aussi, c'est que donc, grâce à Alumim, on peut le faire en différentes langues, puisque nos enfants cachés parlent généralement le français, souvent l'hébreu, certains aussi l'anglais. Hein. Donc ça permet vraiment de toucher un grand public. Une chose aussi que je voudrais dire, c'est que depuis le 7 octobre et les événements que nous avons vécus, généralement ces rencontres ont un peu changé. Il y a les histoires, la façon de raconter l'histoire a changé et les nouvelles générations sont très intéressées par l'histoire de résilience de ces témoins directs. Parce que en Israël, depuis 2 ans et demi, on vit une guerre, c'est compliqué. Et les témoins, nos enfants cachés, arrivent à nous raconter comment est-ce qu'on s'en sort aussi après. Quelle est la possibilité de faire une nouvelle vie, de vivre avec effectivement des traumatismes, hein, c'est difficile, mais donne vraiment beaucoup d'espoir aux jeunes générations et c'est très important de continuer donc ces rencontres qui se font en Israël, un peu dans toutes les villes. Pour finir, je voudrais lancer un appel. Si vous êtes un enfant caché, si vous êtes un témoin de cette période, ou si vous voulez parler de l'histoire de vos parents, de vos grands-parents, n'hésitez pas, vous pouvez contacter Alumim et nous vous mettrons en contact avec des associations et des personnes qui cherchent des témoins. Et si vous cherchez des témoins pour venir chez vous ou pour une organisation de laquelle vous vous occupez, contactez-nous aussi parce que c'est très important de continuer. Et je finirai par dire, effectivement, nous sommes 80 ans après les faits, les témoins se raréfient, mais à l'inverse et de façon très surprenante, il y en a de plus en plus qui décident de prendre la parole. Et chaque année, je suis très surprise de voir des nouvelles personnes qui n'ont jamais parlé et qui décident 80 ans après que c'est le moment et qui veulent raconter leur histoire. Donc il faut en profiter, hein, bien sûr, et c'est très important d'avoir ce témoignage direct. Hein. Donc je vous invite à participer à ces Zikaron Bassalon, à en créer chez vous ou à en faire partie. Voilà. אלה מלא רחמים, שוכן במרומים, הבצע מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטובים, כזוהר רקיע ומזהירים את כל הנשמות של 6 מיליוני היהודים, חללי השואה באירופה ובצפון אפריקה, שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם בידי המרצחים הגרמנים הנאצים ועוזריהם משאר העמים. לכן בעל רחמים יסתירם בסתר כנפו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, וגן תהיה מנוחתם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ודומה
מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו, וערי אלוהינו מהלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה, באוויר, בים ובכל מקום שהם. ייתן אדוני את אויבינו, הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה, ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויתרם בכתר ישועה ובתרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חיותי והמליך מלכותי, ויצמח פוקרני ויקרא משיחי, בחייכון ובמיוחון וחיי דכל בית ישראל, בעגלה וזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם ולמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי קדושה בריחו, לעילה מכל ברכתה שירתה תושבחתה ונחמתה, דאמירם בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיא, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.